אז אתה מחליט שהגיע הזמן להתחיל ללמוד. אמא רוצה שתלך ללמוד את המקצוע הזה, או ההוא. וגם אבא מזכיר לך שהוא מחפש יורש לעסק המשפחתי. אבל אתה רוצה מקצוע שקורה כאן ועכשיו, בישראל, שהיא חוד החנית של תעשיית המחשבים בעולם, ההוליווד של האפליקציות. ישראל היא הסטארט-אפ ניישן. ואתה יודע שזה העתיד, אז אתה מתחיל לחבר את הפאזל. מקצוע שהוא עבודה, יש. מקצוע שהוא אמנות הסיפור המודרני, יש. מקצוע שהופך אותך למנהל ויזם, יש. מקצוע שמתמודד עם האתגרים הכי מורכבים שיש, יש. מקצוע שמתקשר עם עולם דינמי שמשתנה במהירות האור, יש. מדעי המחשב הוא מקצוע שיוצר עולם. ככה אנחנו רואים את עולם מדעי המחשב. רוצים לדעת עוד? הקליקו כאן.